לפני שנה יצא הספר פליישמן בצרות. ביקורת הספרים של הוושינגטון פוסט הייתה מאוד קצרה. כתוב בהתרגשות ובביטחון עצמי רב. באותה שנה יצא הספר אל מול הלילה של דלפין דוויגן. הביקורת של לאקספרס הייתה עוד יותר קצרה, 3 מילים. אלוהים, איזה ספר, סימן קריאה. הדבר הראשון שאני רוצה לומר לכם על פסק הדין, שתי חוות הדעת המרכזיות, כל אחת נכתבה על ידי 3 שופטים. אלוהים, איזה חוות דעת, איזה התרגשות, ביטחון רב. ומה שיעקב התחיל לתאר, הסיבה לכך זה שפסק הדין מציף נושאים שהחברה האמריקאית והמשפט האמריקאי מתמודדים איתם מאז מלחמת העולם השנייה, והם מתמודדים איתם בצורה, הייתי אומר, לא חלקה. דמוקרטית, אבל מאוד לא חלקה. ב-12 דקות שהצלחתי להוציא מדוקטור סיגל במאמצים, ואולי זה גם יהיה 10, אני אתן... והמנתח, קיבלתי עוד אחת. שתי סיבות למתח הזה. אני רוצה לומר לכם ש... ג'מאל גרין פרסם מאמר מצוין שהפך לספר, שבו הוא מתלונן על שני דברים שהם באמת הולכים ביחד, על כך שכשבמשפט האמריקאי עושים איזון, בעצם לא עושים איזון. כלומר, אם יש זכות חוקתית, אז אפשר לפגוע בה במקרים נדירים. המשפטנים הישראלים קוראים לזה איזון אנכי. תקראו את המאמר של מיטל פינטו מלפני 2 שכל כך יפה, המאמרים של גידי ספיר שמראים את ההבדל. במשפט האמריקאי, איזון זה לא מה שבית המשפט עושה. הוא מוצא את הדרך הנכונה לתאר את המקרה, וכשיש מקרים מורכבים, אז השאלה היא באמת מה קורה כאן. הזכות של הקונים לשוויון נפגעת, או הזכות של אופי ההוגות לחופש ביטוי נפגעת, אבל מרגע שבית המשפט תיאר את המצב נכון, אז יש קבוצה של זכויות שההגנה עליהן היא כמעט מוחלטת. חופש ביטוי, לא להפלות על בסיס גזע, מוחלטות, חשיבה של קטגוריות. מה קורה במצבים היפותטיים? זה המשפט האמריקאי. ואין הרבה זכויות. כשהחוקה נכתבה, בכלל לא הייתה אמורה להיות במגילת זכויות, וכשכבר נוספה המגילה, היא התייחסה רק להגביל את הקונגרס האמריקאי בדברים, במספר דברים. גרין, בקטע הזה, אומר, איך אנחנו במצב הזה? למה באירופה, בגרמניה, בספרד, באיטליה, יש כל כך הרבה זכויות, ולמה שם כל הזמן עוסקים במידתיות, בבדיקה של איך אנחנו מוצאים את שביל הזהב בין שתי הזכויות המתנגשות? בקטע הזה, אם יורשה לי, גרין הוא כותב מצוין, אבל הוא מפספס. הוא אומר, המשפט האמריקאי היה במאבק עם כל מה שקשור לחקיקה סוציאלית, זה נכון, זו תקופת לוקנר, כלומר, 35 שנה בית המשפט התנגד לכל חקיקה סוציאלית, בשם תודה יעקב שזה נשאר כאן, בשם הסעיף הזה שלא כתוב בו, לא את הזכות לחירות, לא לרכוש ולא לחיים, אבל עם הפטנט, עם ההמצאה שההליך ההוגן נותן גם את הזכות לכללים מהותיים, אז יש זכות לחירות, אז חופש החוזים, אז כל עסקה שהמאגר שרק ירד מהאונייה חותם, היא קשרה, כי זה חופש החוזים, זה מוגן על ידי החוקה,
פסלו חקיקה סוציאלית, וזה חסם את הכוחות הפרוגרסיביים הכי חזקים, מטדי רוזוולט וודרו ווילסון, עד שהגיע רוזוולט השני, שנאבק, וגם היה משבר כלכלי עצום, והוא נאבק בבית המשפט עם כל העוצמות שהיו לו, אז בית המשפט כבר לא דיבר יותר על מהות בתוך הסעיף הזה, והשופטים כתבו פסק דין שאמר, אנחנו מניחים שחזקה, שהחוקים תואמים את החוקה. ובהערת שוליים הם אמרו, אולי יש מקום לביקורת שיפוטית במקרים כמו ציבורים מוחלשים, פגיעה בהוראה מפורשת, ובעיקר חוק שפוגע בהליך הדמוקרטי עצמו. הערת שוליים 4. עכשיו אנחנו אחרי מלחמת העולם השנייה, וברי פרידמן ההיסטוריון מראה כל כך יפה איך צריך את בית המשפט. צריך אותו קודם כל כי המצב בדרום ארצות הברית הגיע, או שהחברה האמריקאית הגיעה למצב שהיא לא הייתה מוכנה לשאת אותו אחרי שתי מלחמות עולם שבהם כל אמריקאי נלחם כשווה בין שווים. זה שינה גם את האווירה בדרום. עכשיו צריך את בית המשפט כי הקונגרס הוא כל כך מגן מפני פעולות של הרוב, שמיעוט כמו הלבנים בדרום יכולים לשמור על כוחם. אז בית המשפט מתחיל, ומתחילה תנועה של זכויות אדם. אבל כל זה, כן, אומר גרין, היה יכול להתרחש רק אם השופטים מדברים בשפה מוחלטת. ובמקרה של האפליה בדרום, השפה המוחלטת הייתה מצוינת. כאן אני אומר, זה הרבה יותר עמוק. בעולם המשפט המקובל, מאות שנים עוד לפני שגילו את ארצות הברית, הזכות הייתה שייכת לפרט, והיא קדמה לשלטון, והזכות התמקדה בזה שהשלטון לא יפגע בו. זאת הבעיה. הבעיה היא שהשלטון יפגע בפרט. כל הזכויות הוגדרו כאסור להיכנס לבית של האדם שהוא מבצרו, ואסור לעצור אותו בלי צו שיפוטי וכן הלאה. זה הכל שלילי. זה עולם המשפט המקובל. והמורשת הזאת ממשיכה. עכשיו, יש נושאים עד היום, כמו חופש הביטוי, שהשפה המוחלטת מסתדרת מצוין. אבל תיקחו את נושא ההפלות. אפשר לדבר על הנושא הזה בלי איזונים מאוד מורכבים. תיקחו את הנושא של זכויות ביקור של סבים כשאחד ההורים נפטר וההורה שנשאר בחיים מתנגד. זה פסק דין חוקתי. הדבר הכי בולט בפסק הדין זה איך השופטים מתקשים לקחת את שיח הזכויות המוחלט על מקרה כזה. ראיתי את העיתות הזה. יובל, אם יש עוד תואר, תגיד לי מהר, אני אוכל להוציא עוד דקה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לומר לכם, בנושא כמו הפלות, לדבר בשפה מוחלטת, זה מאוד קשה. לשפה המוחלטת יש יתרונות. זה אומר ביטחון, זה אומר שלא נוגעים בזכות. אבל זה מה שאומרים שופטי הרוב בפסק הדין. את כל האיזונים בנושא הזה משאירים למחוקקים. התפיסה אגב שאומרת המשפט מגן מפני השלטון והוא מוחלט, היא גם נותנת ביטחון לפרט, והיא גם מסמנת תפקיד שיפוטי מאוד ברור. בית המשפט לא הולך בתפיסה הקלאסית של המשפט המקובל להחליט ולבקר את ההחלטות השלטוניות. הוא מגביל, הוא מגן על הפרט מפני הגזמה שלטונית. אבל מה שקרה זה שתנועת זכויות האדם לא עצרה בשוויון, ואז לפחות היה רוב של שופטים שעבר לתחומים אחרים, בלי בסיס בטקסט החוקתי, בלי שיש כאן נושא כל כך ברור מבחינה ערכית, בלי שהשפה המשפטית האמריקאית מתאימה למורכבות. ומאז יש ויכוח פנימי. הפלות זה הדוגמה הקיצונית ביותר. את הסיבה השנייה
היא תהיה הרבה יותר ברורה עכשיו, כי יעקב בן שמש תיאר כל כך יפה, איך שלרו, פסק הדין של רו, לא היה בסיס. מה שמסתתר מאחורי זה, זה שברגע שבית המשפט חזר לבמה, אחרי מלחמת העולם השנייה, וברגע שהוא עזב את המגרש ההכרחי והבטוח של שוויון, שוויון גם כתוב בחוקה, והשוויון נוסף לחוקה בדמם של מיליוני האמריקאים, על זה לא מתווכחים. אבל מרגע שהוא עזב את התחום הזה, הוויכוח הפנימי בבית המשפט הוא, איפה הגבולות? ברואו, לקחו דבר ללא כל מורשת, ללא כל בסיס בטקסט, והפכו אותו לזכות חוקתית. מבחינת המדינות, מי שחולק על הגישה של פסק הדין, במקרה הזה הימין האמריקאי, איפה זה עוצר? איפה הגבולות? יש כאן סופר פאוור, כמו שנכתב בוויכוח מתלהם על הנושא בכתב העת שלי לאחרונה. יצחק. ומצד שני, הפרשנים המצמצמים צריכים גם הם להסביר שהם לא חונקים את החוקה למילים שלה, אלא מאפשרים לה להתאים את עצמה למציאות שונה. זה מה שקורה בפסק הדין בתמצית. מחנה שמוביל את הרוב מתאר את הבעיות שתיארתי, והדעות שמצטרפות מרקחות ואומרות, אנחנו מבינים את המחלוקת, אנחנו מבינים שצריך להתאים את החוקה, יש גבולות להתאמה, יש גבולות לפרשנות. תודה רבה לכם.